מסביב במבט עצבני. הוא מרגיש שהרג קרוב. הוא צריך לספק כאן אימפולס ראשוני, אחרת יהיה פה לא טוב. הפינה החשובה, האוויר הכרחי, מבט לעבר, לעתיד. הכיסא, השולחן, מאפרה ממתינה, יש כאן סדר אחד ויחיד. הקפה לא גדול, לא קטן, לא ענק, ובשום אופן לא בינוני. החלב רק טיפה, קצת יותר, לא יותר. למלא עד השליש השני. קופסת הסיגריות אדומה ושטוחה, מיצרן שבכלל לא קיים. גפרורים מוכנים, רגליים קדימה, הגב למשענת נשען. הנה זה מגיע, היד כבר מושטת, הסיגריה מוגשת לפה, הקפה מנצנץ, הרוח נושבת, עוד רגע הכל ישתנה. לגימה קטנטנה, הסיגריה נדלקת, שאיפה עמוקה, עמוקה, הגוף שוב חוזר למצב הרגיל, אפשר כבר לנשום לרווחה. הגוף שוב חוזר למצב הרגיל, אפשר כבר לנשום לרווחה. הגוף שוב חוזר למצב הרגיל, אפשר כבר לנשום לרווחה. הגוף שוב חוזר למצב הרגיל, אפשר כבר לנשום לרווחה. אוי ואבוי, עוד פעם הרסתי את המיונז. כל הטקסים הקטנים האלה, מאיפה הוא מביא אותם? כל הטקסים הקטנים האלה, מאיפה הוא מביא אותם? אני גאה להציג את קולקציית אביב 0405 של יואל גילון. גופייה ותחתונים תואמים של קלווין קליין ומיתוג צנוע שרק מי שמסתכל מקרוב ישים לב. משקפיים רייבן ליום סגריר. וכמובן כובע פנמה מתקפל לשמש הירושלמית העדינה. המשקפיים נשברות כל שבועיים, ואת הכובע הוא שוכח פעם בחודש, ככה שנותן לו הרבה עבודה בניו יורק, סלש מקסיקו, סלש גרמניה. שכחתי. זהו. כל הטקסים הקטנים האלה, מאיפה הוא מביא אותם? כל הטקסים הקטנים האלה, מאיפה הוא מביא אותם? לספר סיפורים או להעביר אינפורמציה או מסרים לאנשים. אפשר למשל להגיד, אתמול הלכתי לקולנוע וראיתי סרט
בסרט השתתף השחקן יוסי, ומאוד נהניתי מהסרט. אפשר גם להגיד, וואי, איך נהניתי מהסרט שראיתי אתמול, שבו השתתף השחקן יוסי. אבל יואל הוא בן אדם שמנסה להימנע מאמינות. והוא עסוק בצפייה של מה שעשוי השומע להסיק ממה שהוא עומד לומר לו, ולכן כדי למען השומע שלא יטעה, אנחנו קודם כל נטפל בתוצאות. עכשיו, אם הוא ישר יגיד לו, אתמול הלכתי לקולנוע וראיתי סרט בהשתתפות השחקן יוסי, ומאוד נהניתי מהסרט, השומע עשוי לחשוב שיואל אוהב את השחקן יוסי. עכשיו, יואל כידוע מאוד לא אוהב את השחקן כדי לוודא שהצופה מקבל אינפורמציה בדוקה, אז הוא אומר, היה רוצה להגיד, תשמע, למרות שאני לא אוהב את יוסי, הלכתי לקולנוע וראיתי סרט ואכן נהניתי ממנו, ובסרט גם השתתף שחקן יוסי. אבל גם פה יש איזשהו משהו לא הוגן, כי זה לא שהוא לא אוהב את יוסי הבן אדם, כי יוסי הבן אדם, דרך אגב, הוא אחלה בן אדם, והוא מתעסק בכל מיני דברים וזה. יש לו חוסר סימפתיה לדמות שיוסי מגלם בסרטים מסוימים ובסרטים האחרונים. אז לבדוק שהשומע אכן מקבל את כל האינפורמציה הנכונה ולא הולך לכל מיני כיוונים שעשוי ללכת בהם לאיבוד ולקבל רושם לא נכון, הוא קודם אומר, יוסי הוא אחלה בן אדם, למרות זאת נהניתי מהסרט. אוקיי, עכשיו מבחינתו הוא דאג קודם כל שלא יהיו קרייסיס. כלומר, לא נוצרה פה אי הבנה גדולה שאחרי זה קשה להתמודד איתה. אבל גם בזה הוא גם מבין שהוא בעצם מוסיף על המסר הבסיסי עוד איזה נדבך של מטה-מסר כזה, שהוא קצת מעיק. אז קודם כל צריך גם להוריד את רמת המועקה שיוצר המטה-מסר. אז תשמע, זה שטויות, ואני גם לא מתכוון לזה, אבל יוסי הוא אחלה בן אדם, ולמרות זאת נהניתי מהסרט. עכשיו, למי שלא צבר הרבה שעות יואל כמוני, הוא היה יכול להתעמק במשפט הזה ולחשוב שבתוך החלק הזה של המשפט, שם מסתתר המסר הגדול. המנוסים יודעים שאת המסר צריך תמיד לחפש בחלק שאיננו, בחלק שבכלל לא מופיע, ושווה לחפש אותו, כי המסרים מעניינים, רק הם קצת נחבאים אל הכלים. כל הטקסים הקטנים האלה, מאיפה הוא מביא אותם? כל הטקסים הקטנים האלה, מאיפה הוא מביא אותם? בול בול בול! את האהבה של יואל לאוכל קשה להסביר רק בעובדה שהוא צרפתי. זה משהו שונה. ההתלהבות, לדוגמה, ההתלהבות שלו מהספרג הוא ספרדי. אין לה מקבילה בעולם הרגשות שאנחנו מכירים. כל חזרה מחוץ לארץ היא טקס פולחני שבו מעורבות בינות, בקבוקי יין, שוקולדים. ממש טקס רציני. וזה לא במקרה למי שחשב שיוצא ליואל לחזור תמיד לניו יורק דרך פריז, ישראל. אף פעם הוא לא היה בלונדון. הדעות התרבותיות מהנסיעות האלה בדרך כלל מסתפקות בכמה משפטים כמו... טבל הבסקי משגע, בקבוק ריוחה בחמש יום. בחנות הגבינות של מישל, מה שיפה בחנות הגבינות של מישל, שיש לו רק סוג אחד של בריז. מה שמם של הגרמנים האלה יודעים לעשות שוקולד? הפקורינו הכי טוב שאכלתי היה בתור לאי לטיני בפירנצה, זה בטוח.
הפקורינו הכי טוב שאכלתי היה באתו לילטינו בפירנצה, זה בטוח. רשל, אמרתי לך להוציא את הראש מפורנצה. לא, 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 סלט בסוף. כל הכסים הקטנים האלה, מאיפה הוא מביא אותם? כל הכסים הקטנים האלה, מאיפה הוא מביא אותם? ואנחנו לא רוצים להעסיק אתכם יותר מדי בכל מערכת הטקסים הקטנים שיואל צבר במשך השנים, אז אנחנו נוותר כאן גם לג'ק דניאלס וגם למקרר עם המשקאות, גם לציור של הרמברנט בפריקס מוזיאון, גם לריבוב הצ'ונג בלילה, גם על פרנק זאפה, גם על בלק סאבאת, גם על אורי, גם על... וגם על הטקס הקבוע, הליכה לפרדיסו, שפשוט אנחנו עדיין, כל יום שישי יואל הולך, אנחנו עדיין טועים על קנקנו של הטקס הזה, ונבוא עם מסקנות יותר נחרצות בעשור הבא. אבל דבר אחד אנחנו לא נחסוך מכם, וזה... טקס ההירדמות של יואל. מתי אנחנו יודעים שיואל באמת ישן? אם יואל אומר ברציפות שלוש פעמים כן, סימן שהוא באמת. יואל. כן. יואל. כן. יואל. כן. יואל. כל הכסים הקטנים האלה, מאיפה הוא מביא אותם? כל הכסים הקטנים האלה,